כן, אנחנו בסימן תפריש עין ב' ויש פה דבר שצריך עיון. הטור אומר מצוותה מסוף שקיעת החמה וילקח צריך להיתן בה שמן כזה השיעור כדי שידלק לפחות חצי שעה, כלומר עד שתכלה רגל מהשוק, ואם נתן בה יותר יכול לחבות לאחר שיעבור זה הזמן, וכן יכול להשתמש לאורה לאחר זה הזמן שעבר עיקר המצוותה. כן, אז מאחר ועיקר המצווה הוא חצי שעה אז יכול לחבותה, אומר הטור. הדבר הזה מעורר קושי, כי הטור בסימן תפריש עין זין כותב הנותר מן השמן והפתילות בליל הראשון מוסיף עליו ומדליק בליל השני, כלומר כל פעם מותר להשתמש ביום הבא מותר השמן שביום הקודם, נותר בליל השני מוסיף השישי וכן בכל לילות, נותר ממנו בליל השמיני עושה לו מדורה וסופו בפני עצמו שהרי הוא קצה למצוותו. מה שואל פה בית יוסף, אריכות גדולה, מה פירוש הוא קצה למצוותו? הרי הנה למדנו פה בסימן תפריש עין ב' שאחרי עבור חצי שעה כבר לא הוקצה למצוותו, הוא מותר לחבות, מותר להשתמש לאורה. אז למה אומר הטור הוקצה למצוותו ושורפו בפני עצמו? כלומר צריך לעשות לו מדורה, לשרוף את מותר השמן לאחר הדלקה ביום השמיני, ואם נתערב וכו' דנה בית הזה בריאות לא נקרא את הכל. אומר הבית יוסף, ולי נראה לחלק ביניהם. אומר הבית יוסף בשם המערי אבו אב, רבו של הבית יוסף, שיש לחלק שכשנתן שמן בנר ולא יקצהו אלא לשיעור זמן הדלקה, יכול רק להסתפק ממנו אם ירצה. אבל כשנתן השמן בנר סתם, אז הוא קצה למצוות נר חנוכה, וצריך לעשות לו זה התיקון. עד כאן יש לנו, כלומר שיטת המערי אבו אב, כאשר אדם נותן כמות גדולה של שמן בנר, כל השמן הזה הוא קצה למצוותו, ולכן צריך לעשות לו מדורה. ומה שכותב הטור שמותר לחבות זה כשהוא מתנה עליו מראש רק לחצי שעה, זה מה שיוקצה למצוותו. ולי נראה לחלק ביניהם, אומר הבית יוסף, בעניין אחר שמה שכתב בסימן צריך רישיין בית מהירי שנתן בשמן יותר מכשיעור ואחר שדלה כשיעור מותר לענות דלה הוקצה למצווה אלא כדי שיעור הצריך בלבד. ומה שכתב בסימן זה מהירי בשנותר מהשמן הצריך לשיעור הדלקה, כלומר למעשה יש במחלוקת בית יוסף ורבו מהרי אבו אב. בדרך כלל בית יוסף מקבל את דעת המהרי אבו אב, פה הוא חולק, אבל מה יוצא שכאשר שיטת הבית יוסף שגם אם נתן שמן רב אבל משהו קצה למצוותו זה רק שיעור ההדלקה של חצי שעה ולא יותר, ולכן בהמשך מותר להשתמש במותר השמן. לדעת המערי אבו אב, כל השמן, ברגע שהוא נתן שמן בכמות כזאת, הוא קצה כל השמן למצוותו. והמשנה ברורה מזכיר, השולחן ערוך, למשל, בסימן תפריש עין זין, סעיף ד' דייק, כלומר, הנותר ביום השמיני מן השמן הצריך לשיעור הדלקה, עושה לו מדורה, זה כשיטתו, שרק השמן הדרוש להדלקה הוא קצה למצוותו. והמשנה ברורה אומר, מביא את הזה, היינו שלא נתן בתחילה אלא שיעור הדלקה ונכבה באמצע ונותר, ולכן אסור דוקצה למצוותו. ודדי יש פוסקים שזה בעצם המערי אבו אב שסוברים שאם נתן השמן בסתם הוקצה כל השמן, אם לא דיתנה לכתחילה שלא יאסור אלא כשיעור. אין לנו כבר נפקמינה, כי נדמה לי שאף אחד מאיתנו לא יבוא להשתמש בשמן שהוקצה למצוותו, אבל זה יכול להיות אולי בנר שחנוכה שמיד נראה בסימן תפריש עין ג' באיזה שמנים מדליקים, אולי בנר שקבע בחציו, השאלה אם מותר להשתמש במותר הנר הזה לדברים שלפי המערי אבו אב כל הנר שהודלק הוקצה למצוותו, וגם אם זה דלק כבר חצי שעה אבל כל הנר אסור בשימוש אחר. ולפי הבית יוסף אם הנר קבע לאחר חצי שעה מותר, שאר הנר מותר בשימוש, שאר השמנים באמת כפי שאני אומר אין כל כך נפקמינה כי אנחנו לא משתמשים בשמנים האלה. כן, ו נמשיך בסימן תפריש עין ג', כל השמנים והפתילות כשרים לה בין בחול בין בשבת
אף הפסולים לנר של שבת, מפני שאין אורן יפה, ושאין השמן נמשך אחר הפתילה, כשרים לה. כל השמנים, גם שמן שלא נמשך, גם פתילה שלא לא נמשרת, כולם כשרים להדליק לה. למה? מסביר הטור, דלו חיישין השם התכבה, ויחזור וידליקנה, שאף בכל, אם קבתה קודם שעבר זמנה, אינו צריך לחזור להדליקה. אז אם כן קבתה, אנחנו פוסקים בגמרא, קבתה אין זקוק לה, ולכן מקסימום יכבה, בסדר, זה נר לא כל כך משובח, אבל מקסימום יכבה. ולא חיישין ענה משם היתה, שמפני שאין אורן יפה, שהרי אסור להשתמש לאורה, לא שנת תשמיש של קדושה, כגון ללמוד, לא שנת תשמיש אחר, אפילו תשמיש הרי באלמה, כגון לעיין מעות, אסור ממנה, לא חיישין השם היתה, קבתה אין זקוק לה, אז כל השמנים קשרים לשימוש. בעל האיתור כתב דווקא תשמיש חול, אבל קדושה מותר, וזה נעיר על הדניה ואור, כלומר יש מתירים להשתמש תשמיש של קדושה. גם השולחן ערוך פוסק, כל השמנים והפתילות כשרים לנר חנוכה, ואף על פי שאין השמנים נשארים אחר הפתילה, ואין האור נתלה יפה באותה פתילה. אז אם כן, נקודה ראשונה, איזה שמן כשר, גם הבית יוסף כותב כאן, ומי הוא כתב הרוקח, ששמן זית נצווה מן המובחר, וגם המורדכי כתב שמערם היה רגיל להדליק בשמן זית, וגם הרמה בדרכי משה אומר, וכן נהג מעריל להדליק בשמן זית, והמנהג הפשוט אומר הרמה להדליק בנר שעבה, וכן כתב מנהגים כמו בשמן זית, שנר שעבה מצא מן המובחר כמו בשמן זית, וטעמה כי בוודאי צלול נאור עצפה מכל השמנים. זאת אומרת, נר שעבה הוא דולק הכי יפה, אז אומר הרמה, זה מינה ככה, ובכל בו יש מדליקים בנרות של שעבה וכולי, אמנם מצווה מן המובחר בשמן זית שבו היה נס. כלומר, אנחנו מצרפים שתי סיבות, אחד זה שמן שנמשך טוב אחר הפתילה, הידור מצווה, למרות שכל השמנים כשרים, אבל לכתחילה שמן שנמשך טוב, ואז שמן זית הוא טוב, הוא נמשך אחר הפתילה, אבל הדבר הנוסף שבו היה הנס, זה, כן, ובעניין, קשור לעניין הקודם, שלמדנו שכל השמנים כשרים, גם בחול וגם בשבת, מקשה הרמה בדרכי משה, איך מותר להדליק בשבת בשמן שלא נמשך טוב אחר הפתילה, שהרי אם השמן הזה, אם נתן בה יותר מהכמות, יותר מחצי שעה, לאחר חצי שעה שדלק בליל שבת, מותר, טור פסק בסימן תברי שעין ב' שלאחר חצי שעה מותר להשתמש לאורה. אם הוא ידליק בשמן גרוע בליל שבת והשמן ידלוק חצי שעה, אבל אחרי חצי שעה כבר מותר להשתמש לאורה, ואז חיישין אנשם היתה, אומר הרמז, איך בליל שבת מתירים להשתמש בשמנים גרועים? אז בשלמה לשיטת המערי אבואב, שכל השמן הוקצה למצוותו, אז ממילא בשבת אסור להשתמש לאורה, לכל זמן שדולק אסור להשתמש לאורה, אין בעיה. אבל לשיטת הבית יוסף, שכך נראה שפוסק הרמה, הרי אחרי חצי שעה מותר להשתמש לאורה, אז אם ניתן שמן גרוע, חיישין השם היתה. זה מה שמקשה הרמה כאן, מדין זה נראה, זה מה בשלו נתן אל השיעור, לכן מותר להדליק בשמנים שמדליקים בהם בשבת, אבל אם נתן מהשמן יותר, שאז מותר להשתמש לאורה לאחר שעבר מצוותה, כמו שנתבהר בסימן תפי שאין בית, אסור להדליק בשמן שמדליקים או בשבת, כלומר בשמן גרוע אסור להדליק, זה וכן כתב בשורת הרשב"א. ולכן הרמ"א באמת מדייק פה וכותב ב... השולחן ערוך אומר, אפילו בליל שבת שבתוך ימי חנוכה מותר להדליק בנר חנוכה, בין השמנים והפתילות שאסור להדליק בהם נר שבת, הגה אם אינו נותן בנר רק כדי שיעור מצוותו. כלומר הוא מסווג את השולחן ערוך ואומר, מתי מותר לתת שמן, להשתמש בשמן הגרוע הזה בליל שבת? רק אם נותן כשיעור מצוותו, אבל אם נותן יותר משיעור מצוותו, לשיטת הבית יוסף וגם לשיטת הרמה, לא להשתמש. זה לא נפקמינה גדולה, כי לדידן כל השמנים כשרים וכו'. רק לגבי הדלקת נר, מזכירים תמיד שיטת המהר"ל בנר מצווה, שהמהר"ל אומר שנר שעבה פסול לחלוטין להדליק בנרות חנוכה. מדוע? כי צריך להדליק כעין המקדש, ובבית המקדש היה פתילה שהייתה מושכת את השמן אחריה, האש נשארת באותו גובה כל הזמן, האש לא יורדת. לעומת זאת בנר שעבה האש הולכת ויורדת ואוכלת, והפתילה לא מושכת אליה את השמן, אין משיכה. אומר המהר"ל,
מהר"ל, זה לא נר, זה אבוקה, זה פסול לחלוטין לנר חנוכה. טוב, לא, הנה רואים פה רמה, הרמה אומר שהיה מנהג להדליק בנרות, הם היו בזמן לא רחוק, הרמה היה זמן קצר אחרי המהר"ל, ובכל זאת הרמה אומר, המנהג להדליק בנרות שווה, אז כמובן לכתחילה אנחנו מדליקים בנר שמן זית כדי לעשות זכר לבית המקדש, וגם בגלל שיטת המהר"ל שנר פסול.